שלום תלמידי איזי ווי, אנחנו כאן בשאלה מספר 3 מדברים על פסיכומטרי. אנחנו יודעים שדני, רועי ואלי קיבלו ציונים מסוימים, ואנחנו יודעים שיש לנו חניך נוסף, תלמיד נוסף, שאנחנו לא יודעים כמה הוא קיבל. אומרים לנו את ממוצע הציונים ואת הציון של אחד נוסף, של דורון, התלמיד הרביעי, ואנחנו רוצים לדאוג האם זה בכלל אפשרי. בעצם, בהתאם לממוצע אחד, מה נדע את ציונו של דורון. רגע לפני שניגש לשאלה, נצליח להבין שמאחר ויש לנו כאן איבר רביעי וממוצע מסוים של כל הארבעה, עבור כל ציון שיתקבל פה, נוכל להתאים ציון לדורון גבוה מאוד או נמוך מאוד, שיקלע לתוך כל ממוצע. ההגבלה היחידית בעצם היא אולי עצם זה שדורון יכול לקבל מתחת ל-0 או מעל 800 בשביל לקבל כל ציון שנרצה. לכן נבדוק. אם הציונים שלהם 600, אנחנו יכולים לראות ש-330 ייתן לנו באמת ציון ממוצע כזה. בעצם 330 הציון הראשון ועוד 670 ועוד 680. בעוד 720 לחלק ל-4 אכן יהיה שווה לנו ל-600 כמו שרצו מאיתנו. לכן תשובה מספר 1 היא תשובה נכונה. מה שאנחנו עכשיו צריכים לראות זה במקום ה-330 ובמקום ה-600, להכניס את הנתונים החדשים לשאלה ולראות אם עדיין אנחנו מקבלים. לדוגמה, אם הממוצע הוא 653, אנחנו רוצים לדעת אם 542 הציון של דורון ייתן לנו פסוק אמת. חישוב של הממוצע יראה לנו שזה אכן נכון. אם תשובות 1 ו-2 נכונות, אנחנו נדע שגם תשובה 3 תהיה נכונה, ככל הנראה, 1, 2 ו-3. לכן נוכל לסמן כל התשובות אפשריות.